ערוץ הזכויות, לכל מה שמגיע לכם. זכויות רפואיות, זכויות כספיות לפורשים וגמלאים, זכויות ביטוחיות וזכויות משפטיות. התוכניות והרעיונות יגישו לכם הצופים את כל מה שחשוב לדעת בנושאים של קליטה בעבודה, עזיבת עבודה באמצעות טופס 161 החדש, זכויותיו של העובד בתהליך פיטורים או פרישה מוקדמת, תכנון פרישה לגמלאות ובדיקת מימוש הפטור ממס לגמלאים לאחר היציאה לגמלאות, הווה אומר קיבוע זכויות. אך קיימים מקרים רבים בהם אנשים זכאים לזכויות ואינם מנצלים אותן ומפסידים כספים רבים בעקבות חוסר מודעות וחוסר רצון להתמודד בשלבים מוקדמים לפני היציאה לפנסיה. כיום המודעות לנושא קריטי זה נמצאת במגמת עלייה, ואנשים רבים מבינים כי חשוב להיעזר במומחים שונים לצורך תכנון תהליך ההכנה לפרישה באמצעות בדיקת מומחים במימוש הזכויות המעניקות להם יכולת להתמודד כלכלית בגיל הפרישה. בסדרה זו תוכלו לקבל מידע וכלים מעשיים ומקיפים, רלוונטיים ועדכניים בניצול זכויות והטבות מס בתהליך החיסכון לפנסיה, ניצול הטבות מס, קבלת החזר מס וקבלת פטור ממס הכנסה. בסדרת הרעיונות נשוחח על הנושאים ונציג שאלות מעשיות וכלים להתמודדות עם אתגרים אלה, על מנת לאפשר תהליך ראוי ומקצועי לפרוש ולחיות בכבוד.